ניתן עוד 5 דקות כדי שאנשים ייכנסו. אין בעיה, אני בינתיים עובדת. בסדר גמור, אני סומך עלייך. כל רגע, נגד הקוביד. כן, כן, את עוסקת בזה. כן, אני אספר לכם. יופי. כן, כן. את פרמקולוגית, אבל גם מיקרוביולוגית, נכון? לא. אני הפכתי להיות כמו הרבה מדענים כרגע, או הרבה גם רופאים, קצת מיקרוביולוגים, לא. למדתי באוניברסיטה, אבל לא חשבתי שאני אעבוד על וירוס איזה פעם. והנה, את עושה את זה עכשיו. עכשיו אני עושה את זה, כן. אז כרגע אני מנסה לכתוב הצעת מחקר עם קבוצה מבאזל. הם שלחו לי חומר, ומחר יש לי שיחה איתם, אז אני מכינה את עצמי. זה בסדר גמור, אני נהנית. יופי. לא זה הכי חשוב. נכון. טוב, אנחנו עם 50 משתתפים, אני חושב שאנחנו נוכל להתחיל. ובכן, אנחנו מארחים היום את פרופסור פרנצ'סקה לוי שפר, ומיד אני אתן קצת ידע על עשייתה, אבל אני רוצה להזכיר שעסקנו עד עכשיו בדמויות מאיטליה, בעיקר אנשים, לפני 3 שבועות עסקנו בשני חקלאים מצטיינים, ואחד מהם פרס ישראל, יואל דה מלאך, השני היה מריו לוי. לפני שבוע דיברנו על הקמפג'י, אבל הזכרנו את מרטי אקרט, הפוך חקלאי, מאחד מבחירי החקלאים בארץ. אנשי מדע שלנו יש למחביר של יהודי איטליה, ואני אזכיר כמה שמות ממדעי הרוח בעיקר, את גוידו טדסקי, איש המשפט, את רוברטו בקי, הדמוגרף, כמובן סבא שלי, אומברטו קסוטו, היסטוריון וחוקר מקרא, אליהו שמואל ארטום, שוב חקר המקרא, במעטים יותר היו יהודי איטליה שעסקו במדעי הטבע. אני אזכיר את הבכיר שבהם, שהוא ג'וליו יואל רקה,
שבעצם תלמידו של פרמי, והייתי אומר עסוק בענייני האטום אצלנו, שלצערנו נפטר בצעירותו, לא כל כך צעיר, אבל באסון ביתי. והיום אנחנו, כפי שאמרתי, מארחים את פרנצ'סקה, את פרופסור פרנצ'סקה לוי שפר, שהיא בעצם במקצועה פרמקולוגית, למדה מיקרוביולוגיה, אבל זה בעצם התחום שבו היא הצטיינה. היא אחד מאנשי המדע, מדעי הטבע, הייתי אומר, הבולטים בדור הזה, והיא תספר על עצמה, ואני רק אזכיר שהיא מלמדת באוניברסיטה העברית, עוסקת בפרמקולוגיה בגורמים וגופים שונים, אני לא אכנס לפירוט, אני אתן את הפלור, את הרצפה לפרנצ'סקה, היא כבר תספר בעצמה מה היא עושה, היא קראה לעבודה שלה ממילאנו לירושלים, דרך בוסטון, דרך אגב, היא ובעלה ידידים ותיקים שלי, משכבר הימים. אז פרנצ'סקה, בבקשה, הרצפה שלך. קודם כל, תודה רבה, דוד, על הזמנה, ותודה לכל האלה שלחו את הזמן היום לשמוע מה יש לי להגיד. האמת, לא ידעתי איזה כותרת לתת להרצאה של היום, כי כל היום, מאז שהתחיל הקוביד, אני גם מלמדת, אני פרופסור לפרמקולוגיה ואימונופרמקולוגיה באוניברסיטה העברית, בהדס עין כרם, על הנושא קוביד, גם נותנת הרצאות, גם אולי קצת מכם ראו שהיה לי אינטרוויו עם הרעיון. יש פה בעלי שיודע הרבה יותר טוב עברית ממני, כי הוא יליד ישראל, לא כמוני, עם הטלוויזיה האיטלקית, עם הכתם פופה על מה קורה בישראל עם הקוביד, בקיצור, כל היום עם קוביד, ולומר את האמת, אני אמרתי, אני עייפה מלדבר על קוביד, ואולי נשמע קצת קומוניסטי מה שאני אומרת, אבל מרקס לימד אותנו משהו, הוא אמר, הפילוסופים כל הזמן מנסים לנתח את העולם, מה צריך לעשות, אבל עכשיו כן מה צריך לעשות, זה לעשות, ולא רק לדבר על משהו. ובמקרה של פנדמיה כמו קוביד, זה ברור שאני מסכימה עם מרקס, לא על כל הדברים הפוליטיים שלו. רציתי לספר קצת על הציונות, שזה לא יותר באופנה, איפה אני אכניס גם את העניין הקוביד, כי אני מרגישה שכולם רוצים לדעת ו... אנחנו לא יודעים מספיק, אבל אני אנסה לתת מה שאני יודעת. אז ציונות. אז קודם כל, כן, דוד אמר שאין הרבה מדענים של מדעי הרפואה, נגיד, אני לא מיקרוביולוגית, אני למדתי רוחות במילאנו. למה? זה גם מעניין, כי האבא שלי, זכרונו לברכה, ג'אן פרנקו לוי, וסבא שלי, גוידו לוי ממילאנו, הם היו רוחים ורצו שהבת תהיה גם רוקחת. אני האמת לא רציתי, רציתי להיות פילוסופית, אבל הבנתי שכמו שאמרתי, אולי זה לא מתאים למשפחה שלי. הדוד שלי היה רופא, וגם מצד אמא, כבר יש לי פה את התעודות מ-1820, הם היו יהודים מתוסקנה, איפה לא היה גטו, כמו שאתם יודעים, היו רופאים וכירורגים. אז הרפואה וכירורגיה ומדע, גם אמא שלי היא הייתה באיטליה, זה דוקטור לכימיה, המדע והכימיה והביולוגיה והרפואה היו הלחם יומיומי. אז לא מוזר שהלכתי לכיוון הזה.
אמנם התואר הראשון באמת היה רוחות, אבל אף פעם לא רציתי להיות רוקחת, לא שזה משהו לא טוב בזה, אבל זה לא היה מה שרציתי, רציתי לחקור. ואז אתם תראו איך הציונות התחתן עם המדע. קודם כל ציונות, למה? אפילו שהיום אמרתי זו מילה כאילו גסה ואני לא מבינה למה. אני יהודיה לא מאמינה, בוא נגיד. לא הולך אלה בכנסת, לא נפגשת איתכם בכנסת. והבנתי מהתחלת הדרך שאם אני רוצה להישאר יהודיה ומהבית קוראים לי לוי, ורציתי, לא הייתה שאלה על זה, לא, אני לא יכולה להישאר באיטליה. אני, המקום היחידי, לא רק בשבילי, בשביל יהודים כמוני, זה רק בישראל, ולא רק ליהודים כמוני, לכל היהודים, כך אני חושבת. גם כן, אני צריכה להגיד שהייתי פעילה בפוליטיקה בתור נערה, ולצערי החברים שלי, או לא חברים, הסתבר, תמיד הזכירו שאני יהודיה, כשאני חשבתי, כן, אני יהודיה, אבל אני איטלקיה במלחמות שאז עשינו נגד האסטאבלישמנט של ממשלת איטליה. אז רציתי מהתחלה לבוא לישראל, גם כן שגדלתי עם העניין שמה עשו ליהודים בשואה. זה משהו מרכזי, עדיין זה מרכזי, אני לא מבטלת את זה, אבל עד כדי כך שההורים שלי הביאו אותי בתור ילדה קטנה לדכאו, לראות מה עשו לנו, ולימדו אותי שבתור יהודיה אני צריכה להיות הראשונה בכיתה תמיד, ואני צריכה לעשות שאחרים יצרכו אותי. רק ככה I will survive. אני, אם מישהו צריך אותך, אתה ברור, לא ירגו אותך. זה מאוד פסימי להיות יהודי בגלל זה. ו... ב-67 בתור ילדה גיליתי את ישראל, גם דרך המשפחה, והבנתי שזה מה שיציל אותנו, והחלטתי כבר מאז לבוא לישראל ולהיות חלק מהעם ישראל, לא רק מהעם יהודי, וללחם בשביל העם שלי קודם כל, ואחר כך בתור מישהי שמתעסקת עם רפואה, בשביל כל העולם, אבל להראות לכל העולם שכן צריכים אותנו. ואנחנו פחות תלויים בהם, בכל מיני שטחים של המדע, גם במדעי הרוח, גם במוזיקה, בכל דבר, באומנות, אתם יודעים כמה יהודים שווים ורוצים אותם אפילו שלא אוהבים אותנו. אז למה אמרתי ממילאנו לירושלים דרך בוסטון? האמת שעליתי ארצה, עליתי גם כן עם הידיעה שבישראל המדע באימונולוגיה, אימונולוגיה זה המדע שחוקר את ההגנה של הגוף שלנו נגד את האויבים של הגוף, שיכולים להיות החיידקים, וירוסים, מחלות, אפילו שאתם לא חושבים עליהם, כמו השמנת יתר, אפילו זה אימונולוגיה, וגם כן בכל שטחים במדע, אבל אימונולוגיה זה מה שעניין אותי הכי יותר, גם להבין מחלות שנובעות מיתר הפעילות של המערכת החיסון, כמו אלרגיה, אני מתמחה באלרגיה, או במחלות אוטואימוניות, או בסרטן, כל האלה, אני ידעתי שהמרכז עולמי זה מכון ויצמן, מחלקה לאימונולוגיה, איפה אז מיכאל סלע היה ראש המחלקה, ואחר כך רות ארנון, שהיא המדענית שגילתה את הקופקסון, התרופה הראשונה נגד מולטיפל סקלרוזיס. ואני עשיתי דוקטורט אצלה, PhD, מה שזה נקרא PhD, ומה שזה מאוד חשוב, שאני לא ידעתי מילה של עברית,
לא הספקתי ללמוד עברית, אז שם דיברתי באנגלית. הייתי איטלקיה שלא הבינו בדיוק מה למדתי, כי באיטליה כל מי שמסיים אוניברסיטה קוראים לו דוטורה. אני הייתי דוטור עם פרמציה. מה זה? מה פתאום עם פרמציה ומכון ויצמן? אז הייתי צריכה להוכיח את עצמי, אבל פעם שוכחתי את עצמי, לא היה להם חשוב שקוראים לי פרנצ'סקה, שאני באה מאיטליה, והיו לי 5 שנים של דוקטורט, איפה חלמתי, או לא חלמתי, החלום נהיה מציאות, וקיבלתי את הפרס לקבל את מלגת ויצמן, לעשות פוסט דוקטורט, עם הבוסי שלי, רות ארנון, פרופסור רות ארנון, בחרתי בבוסטון, בהרווארד מדיקל סקול, בתור המקום הכי הכי חשוב ברפואה בעולם. ואני צריכה כבר להודות את בעלי, שהוא יושב פה על ידי, יעקב שפר, זה, מזה בא שפר, שהוא לא אמר לי לרגע, אל תסי, זה לא טוב, יש לנו ילדים, היו לי כבר 2 ילדים קטנים, מה אני אעשה בבוסטון? הוא אמר, את צריכה לנסוע, להצליח. להצליח, הוא אמר לי, קצת כמו ההורים שלי, אבל כולנו נחזור לישראל. וזה זה, אני אומרת, דרך בוסטון, איפה בוסטון היה עוד חלום, שנהיה מציאות, איפה למדתי, איפה גם קידמו אותי, ואיפה הציעו לי להיות אסיסטנט פרופסור במחלקה איפה הייתי, וליעקב גם להיקדם בבוסטון אוטוריטי בשימור, אבל אנחנו ציונים, אמרנו רק בישראל. ובחזרה אני החלטתי לנסות להיות באקדמיה באוניברסיטה העברית בירושלים, קודם כל כי ירושלים הבירה שלנו היא המקום בשביל כל יהודי, אמנם אין מקום לכולם, אז יש גם בתל אביב, בפתח תקווה, באפולה, מה לעשות? ולהיות בפקולטה לרפואה, גם כן כי רציתי לעשות חתונה בין אימונולוגיה, המערכת החיסונית שלנו, ופרמקולוגיה, התרופות שהן זכות לטפל במחלות. ואז הקמתי את הקתדרה לאימונופרמקולוגיה, שזה מה שאני עושה היום, עד הקוביד יותר התעסקתי, כמו שאמרתי, מחלות אלרגיות, עם אסמה, עם אטופיק דרמטיטיס, אם אתם מכירים. ואיך הגעתי לקוביד, עכשיו אני רוצה לדבר על קוביד עוד פעם, כי אני חושב שזה מה שמעניין אתכם, יותר מהסיפור הציוני שלי, שלא נגמר, תמיד ישנה, תמיד יהיה, ושאני מציגה את ישראל, אני הנציגת של האקדמיה למדע בשביל ישראל באגודה הבינלאומי לפרמקולוגיה, וזה כבוד גדול. אני נציגה ישראל בעוד גופים כמו World Allergy Organization, או אני נשיאה של עוד איגודים של אלרגיה, איפה תמיד אני מזכירה שקוראים לי לוי שפר, ואני באה מישראל, ולא לוקחת את הכבוד רק אליי. אני חושבת שההצלחה שלי זה גם מהסטודנטים שלי, ואני ראיתי אחד מהם, סטודנט לשעבר אלון. תודה גם למיכה בן זימר, אני כבר אומרת, דוקטור מיכה בן זימר, שהוא עובד איתי במעבדה, ולכל אנשים הישראלים וברור יהודים וכמה יהודים איטלקים שעזרו לי מההתחלה. הייתי צריכה לנסוע, וזה אני חושבת המקסימום של הקריירה שלי, ללונדון, כי הם קיבלו אותי ב-Royal Physician College, והמלכה הייתה צריכה להיות, ואמרו לי, אני צריכה להתלבש עם סמלה ארוכה, ויעקב כבר הלך לקנות סמוקינג, ללוות אותי, אבל הקוביד עכשיו עשה, שכנראה שהקבלת פנים, איפה אני אמורה לקבל, להיות חלק מהאגודה הוותיקה ביותר של הרופאים האנגלים,
תהיה אולי ב-2022 או 2023. אבל אני לא אבטר, ואני אביתי דגל ישראל, ואיזה מגן דוד מזהב, שאני אשים במקום הפנימים שיש עכשיו. עכשיו, מה קורה עם קוביד? למה דווקא ישראל זה המקום לעשות מחקר על הרבה מחלות, אבל על קוביד במיוחד? כי תראו, אולי אתם לא יודעים, אבל שבעולם עדיין חשבו מה מחלה, אולי זה כמו שפעת, אתם זוכרים, אפשר לטפל בזה רק עם קינין, הידרוקסיקלורוקין, שפרזידנט טראמפ אז הוא המליץ לכולם וכולי. ישראל הבין שזה לא זה. ומיד מהאקדמיה למדע, הם נתנו כסף למדענים כמוני, שבמקום להמשיך לעשות כאילו אין קוביד ולהמשיך לחקור את המחלות שהם חקרו קודם, או ביחד עם מחלות שחקרו קודם, אמרו לנו עכשיו תהיו ביחד ותנסו להבין מה מחלה. וכשמבינים מה מחלה, אפשר לחשוב על החיסון, אפשר לחשוב על תרופות, ברור, אם אנחנו לא מכירים את המחלה, קשה. וזה קרה כבר, אני יכולה להגיד לכם, בהתחלת מרץ, לפני שנה, שעדיין אמרו, טוב, זה במיוחד בסין, או במיוחד זה באיטליה, לא יגיע, אבל אנחנו יודעים ש... או הבנו שיגיע גם פה, כי יש למזלנו, יש לנו די תופעה, יש לנו כמה כניסות לישראל דרך הים, דרך היבשה, אז הגיע. אבל היינו מוכנים מהתחלה. וגם כן, אני צריכה להודות למשרד הבריאות שהייתה מוכנה מהתחלה עם העניין של חיסונים, כי יהיה לנו חיסון ישראלי, אל תדאגו, יהיה. אבל הכוח הכלכלי שיש לארצות הברית, מאיפה שקנינו את החיסון, אין לנו. אין לנו גם את המספר כל כך גדול של מדענים וחוקרים, אין לנו אוכלוסייה כל כך גדולה. ואז התחלנו לקנות את החיסון, וכמו שאתם רואים, אנחנו הצלחה עולמית. כל יום התחלתי את ה... זה לא הרצאה שלי, את הצ'אט, איך אומרים, את ה... שיחה, אני יודעת, הרכילות, יעקב אומר, איתכם בזה שכל יום באמת כולם, ואני בגלל התפקיד שלי בעולם, אני באמת שומעת מכולם, אתמול הייתה לי שיחה, איפה היו? יפן, אחד מיפן, אחד מברזיל, אחד משוויץ, אחד מלונדון, אחד מאודו, אני כבר לא זוכרת, אחד מאנגליה, אחד... וכולם אמרו, אנחנו מקנאים בכם. לכם יש חיסון, לא רק יש חיסון, אני לכולם הראיתי שיש את הדרכון הירוק, אנחנו כבר התחסנו רובנו, ושמה לא, אוקיי? אז קודם כל תהיו גאים שלעומת כל מה שאומרים, ושאולי שילמנו פי שלוש את החיסונים, ושיש גם פה אלה שאומרים לא צריך להתחסן, כי אנחנו נורמליים, כמו שבן גוריון אמר, שנהיה נורמליים, גם עם הפושעים, עם הנגציוניסטים וכולי, אבל אנחנו הולכים רובנו להתחסן, ואתמול ראיתי בהדסה שכבר אנחנו מחסנים את הזרים, אנחנו מטפלים באלה שפעם לא, אולי לא רצו לטפל בנו. אבל אנחנו כן, ואני גאה מזה, אנחנו חזקים בזה. ואז מה להגיד לכם על המצב המחקר והמצב המחלה? מצב המחלה אתם שומעים כל יום, מה שיודעים על המחלה יודעים הרבה,
יודעים שזה וירוס קורונה, שיש לו ספייק, בטח שמעתם, והספייק הזה גורם קוד. הקוד הזה גורם לכניסה בתאים של המערכת הנשימה שלנו, שם הווירוס הוא מתרבה, אבל אנחנו בדרך כלל עושים מלחמה נגד איזה הווירוס או חיידק שנכנס, אז עושים מלחמה גם נגד הקורונה. הבעיה שלפעמים, ובטח שמעתם גם על זה, המלחמה היא כל כך חזקה שאנחנו פוגעים בעצמנו, ואז יש לנו את הסייטוקיין סטורם. סייטוקיין סטורם זה סטורם, סערה, סערה של ציטוקינים. ציטוקינים הם תוצרים של התאים של המערכת החיסון, שהם רוצים ללחם נגד הווירוס, אבל אם עושים יותר מדי, הם מתחילים לפגוע גם בעצמנו, וזה לא טוב. זה למדנו, ולמדנו שאם לא מצליחים שלא יהיה סייטוקיין סטורם, ולא מצליחים שהגוף שלנו יחסל את ה-SARS-CoV-2 הווירוס, למדנו שהאיבר שהכי סובל מהזיהום אל איזה הריאות. הריאות ממש נרסות, יש לי פה תמונות אבל אני לא אראה לכם, של מה שקורה בריאות, ואז אי אפשר לנשום, פשוט אי אפשר לנשום. זה במקרים הכי קשים. אז מה עושים היום בישראל, גם בעולם? אנחנו מנסים מבחינה פרופילטית לפתח חיסונים יותר טובים ויותר טובים. מה זה יותר טובים? שרוב האוכלוסייה תגיב לחיסון וסנטז, התאים שלהם יסנטזו נוגדנים שעושים ניוטרליזציה, עוצרים את הווירוס עוד לפני שיכול להיכנס לחיסון. תאים שלנו בריאות, לדוגמה, אוקיי? כל חיסון, אפילו חיסון נגד שפעת, אתם יודעים, הוא לא יעיל ב-100% של המחסנים, כי אנחנו לא עכברים. בעכברים, אם אלון עדיין שומע אותי, הסטודנט שלי לשעבר, שהוא דוקטור אלון ניסים, עכברים הם אותו דבר, הם במעבדה, הם אוכלים אותו דבר, שוקלים אותו דבר, הם אותו מין, אותו גיל, אז הם בדרך כלל מגיבים 100%, אבל אנחנו שונים עם אחד מהשני, ואז התגובה היא לא 100%, אבל אני יכולה להגיד לכם שמהתוצאות שכבר קיבלנו מהחיסונים שעשינו, הפייזר המפורסם, התגובה היא מאוד מאוד חזקה, ויש לפחות ב-98-97% מהאוכלוסייה. ומה זה כל כך גבוה? מה זה אומר? שאפילו אם מישהו במקרה הוא מקבל את הזיהום ממישהו אחר ויראלי, אבל יש לו את הנשק ללחם נגדו. זאת אומרת הנוגדנים. לא רק הנשק ללחם נגדו כרגע, יש עוד תאים שקוראים להם memory cells. המערכת החיסונית שלנו הוא מאוד מאוד חכם. הוא יזכור תאים מסוימים שלנו, יזכרו איך הווירוס נראה. ואם במקרה תהיה עוד פעם וירוס, עוד פעם תהיה מלחמה, אבל יותר מהירה, כי כבר הכירו את הווירוס. עכשיו, אתם שומעים גם כן, אחר כך אני מדברת על התרופות, ודוד תגיד מתי אני צריכה לסכם. כן, בסדר. שמעתם על המוטציות. מוטציה זה אומר, מהמילה מוטרה, זה קל מאוד בשביל איטלקים, שהווירוס הוא משנה את עצמו. זה כמו באמת מלחמה, כי גם כשאנחנו עושים מלחמה כי אנחנו מאגנים את עצמנו, לדוגמה נגד הטרוריסטים, אלה שבגיל כמוני זוכרים איך היו עושים טרור
בהתחלה ואיך עושים היום. זאת אומרת, הנשק משתנה, אבל אנחנו חכמים, ואפילו אם הנשק משתנה, אנחנו נהיה מוכנים עם הנשק שלנו להגן את עצמנו. אז עכשיו, בישראל אני יכולה להגיד לכם, כבר לפני חודשיים חוקרים, וגם לא רק באוניברסיטה, גם במכון ביולוגי, את המוטציות החדשות. כמה מהמוטציות החדשות לא משנות את היעילות של החיסון, אבל אם נראה שהיעילות של החיסון נגד המוטציות החדשות תירד, וכל הזמן יש מוניטורינג על זה, נכין גם בישראל וגם עם שיתוף פעולה עם פייזר, כי אנחנו תורמים כל הנתונים שלנו והם חייבים לנו, אנחנו נפתח עוד זריקה, עוד חיסון, שלא לא נורא, באמת לא נורא, זה תהיה עוד זריקה. זה כמו צעת שפעת, שכל שנה אנחנו צריכים לקבל זריקה מחדש. כי גם הווירוס שפעת, שהוא גם קורונה, כמו הגורם לקוביד, משתנה כל שנה, אנחנו יודעים. אבל עכשיו יש לנו חיסונים יותר חכמים, ומתודולוגיה לעשות את החיסונים יותר מהירה ממה שהיה פעם, ואני באמת אופטימי, אנחנו נצליח. נצליח עם זה שאנחנו חוקרים, ישראל מעוניינת במחקר, לבד אנחנו חוקרים, אבל עם כל העולם. בדיוק כשחיכיתי להתחיל את השיחה שלי, אמרתי לדוד ולכמה שיהיו פה, שאני עוד עובדת, מכינה איזה שיחה מחר עם קבוצה מבאזל, משוויץ. דרך אגב, הם רופאים שלא קיבלו עדיין את החיסון, תחשבו. הם עובדים על קוביד ואין להם חיסון לרופאים שלהם בשוויץ, כי זה החלום של האיטלקים מהצפון כמוני. אז אני אומרת, אני גם לא עושה לבד, כי השוויצרים יש להם איזה ידע שלי הם, כי הם יכולים לעשות דברים שאני לא עושה, ווייסה ורסה. אז אנחנו עושים מה שלא מצליחים לעשות עם אויבים, אנחנו עושים קולבורציות, קואופרציות, ואיפה אתם רואים, גם השוויצרים צריכים אותנו, או צריכים במקרה הזה אותי. עכשיו, מה לגבי תרופות? אז יש תרופות ששתי סוגים. תרופות שהן נגד הווירוס, אנטיווירליו, ותרופות שהן מטפלות או אמורות לטפל בסימפטומים ובתוצאות של הסימפטומים של הווירוס. מה שהיה בהתחלת הדרך לפני שנה, עשו מה שנקרא repurposing של התרופות. מה זה repurposing? קיימת כבר תרופה, ובוא נראה אם אותו תרופה נגד לדוגמה HIV, או נגד אבולה וירוס, או נגד אינפלואנסה וירוס, תעבוד גם נגד SARS-CoV-2. זה לא ראיתי עד היום תוצאות מי יודע מה. בהתחלה ניסינו, לא היה שום דבר, לא היה משהו יותר טוב, אז אתם צריכים להבין שרופאים בכל העולם שקיבלו חולים בכמויות, במיוחד בחול, כמו באיטליה, ניסו מה שהיה, וציפו. גם הקלורוקין, או הידרוסיקלורוקין, או קינין, שאולי אתם שמעתם עליו, חשבו שאולי יעזור. למה שיעזור? כי יש איזה פעילות אנטיווירלי, חוץ מלהוריד חום ולהוריד מחלה אוטימוני כמו ראומטואיד ארתריטיס או לופוס, אוקיי? לא עבד. לא עבד לא אין ויטרו, אין ויטרו כן, אין ויטרו זה אומר על תאים מבודדים, על וירוס המבודד במבחנה, אבל לא על בן אדם. דרך אגב, אחת מהבעיות כאן במחקר, היה שאין לנו מודל של חיה. אתם תגידו, וואו, הרגו כל כך הרבה ויזונים, לא זוכר איך אומרים, מינק,
בעולם הם כן היה להם את המחלה, כן, אבל too late, הם הרגו אותם. מאוד קשה לגדל אותם. עכברים שבדרך כלל מסתנשים במעבדה, הם לא מפתחים אותם סימפטומים, אין להם בעיה בריאות. אז יש על עכברים, אנחנו מנסים לשנות את העכברים ולעשות הומניזציה, לעשות שיהיו כמו בני אדם, ואז אולי אפשר לחקור, לפני שחוקרים בבן אדם על הפציינטים את התרופות, אפשר לחקור בעכברים. אז ככה, אז ניסו את התרופות האלה, בינתיים גם כן, זה באמת אימונופרמקולוגיה, פיתחו נוגדנים שהם יכולים לקשור את הווירוס, וגם כן לתת שהווירוס לא ייכנס לתאים. זה קצת כמו חיסון, אבל במקום לחסן בן אדם ולחכות שהוא יסנטז את הנוגדנים, נותנים נוגדנים. זה נקרא neutralizing antibodies. הבעיה של neutralizing antibodies, קודם כל זה המחיר. התרופות מבוססות על נוגדנים עולים המון כסף. וזה בעיה, בעיה ריאליסטית, צריכים להיות גם ריאליים. דבר שני, אני לא ראיתי עדיין, ואני מסתכלת פעם בשבוע, את התוצאות מארצות הברית, עוד פעם בגלל האוכלוסייה כל כך גדולה שיש להם, ובדיוק היום קיבלתי את האפדייט, ולא רואים תוצאות כל כך טובות. היה את העניין של האימיון סירום, זאת אומרת מישהו שהיה חולה, שהוא עברי, לוחים לו את הסירום, את הדם שלו, מפרידים את התאים מהדם מהסירום, שזה החלק הלא תאית של הדם, מזריקים את זה למישהו חולה, זה משהו שבא מ-1800, מהרפואה של פעם, שלפעמים זה עובד, אבל גם זה אין מספיק, לא תמיד זה עובד בווירוס המסוים, זה לא פרטי, אני חושבת שכבר בארצות הברית מפסיקים, אפילו שנתנו לטראמפ אז שהוא היה חולה. עכשיו, זה נגד הווירוס. מנסים לעשות עוד כל מיני טריקים, לעצור את ה-RNA שלו, אם לא את החומר הגנטי שהוא מכניס לנו לתוך התאים, אבל הדבר הכי טוב זה תמיד פרופילקסיס, לעשות, למנוע כניסה של הווירוס. אם כבר נכנס, עוד מחפשים תרופות לעצור את הפרוליפרציה שלו, את ההתרבות שלו. עכשיו, מה עם התרופות נגד הסימפטומים של COVID? יש תרופות טובות והכי טובה, וזה שאולי אלון זוכר כשאני מלמד כמה אני מתלהב, וזה הסטרואידים, שהאוכלוסייה תמיד מפחדת מסטרואידים, אפילו הסטודנטים לרפואה שלי מפחדים, אבל לא צריך לפחד, כי הן התרופות שהן נצילות את החיים. הפרופסור שלי לפרמקולוגיה ממילאנו, פרופסור רודולפו פאולטי, ותודה לו, אני גם הייתי לפני שעליתי ארצה סטודנטי קייס במכון ויצמן, כי הוא אמר לי, לוי, את מצוין, שם זה מצוין, אני אכתוב לרות ארנון שתראי מה זה שם. הוא הראה לנו בהרצאה של הסטרואידים, גלוקוקורטיקוסטרואידים, דקסמטזון, בן אדם שהוא בקושי הולך, שבקושי נושם, שהוא לא שומע טוב, שהוא נכנס ל-emergency, לטיפול נמרץ, לחירום, נותנים לו סטרואידים והוא יוצא, על הרגליים, בחיוך וכולי. ברור שתרופות כאלה חזקות, יש להן גם תופעות לוואי, אבל הן מצילים חיים, לא צריכים לפחד, ואז אצלנו בישראל, כל אחד שהוא נכנס בגלל COVID למיון, מקבל סטרואיד בפה.
וראינו שזה עובד, כי סטרואידים מורידים את האפשרות של הסייטוקיין סטורם שאמרתי קודם, מורידים את האדמה, את היציאה מהנוזלים מהריאות, בגלל זה אנחנו לא נושמים טוב, מורידים את האפשרות של התאים האימונים להיכנס לריאות ובמקום ללחם נגד הווירוס לעשות לנו נזק על הריאות. הם תרופות מעולות. עכשיו, יחד עם זה, יש לנו תרופה שדווקא האיטלקים התחילו להסתמש, שהיה אנטיבודי נוגדן נגד אינטרלוקין 6 רצפטור. אולי שמעתם טוצ'ילין מוזומב. יש להם שמות איומות שאני צריכה ללמד, אני לא זוכרת, יש לי שיקופית מוכנה. עכשיו, אינטרלוקין 6 נמצא הרבה ברמה גבוהה בחולים קורונה. אז הם אמרו, אם אנחנו נותנים נוגדן שיעצור את זה, יש פחות פתולוגיה, פחות מחלה. זה גם נכון, אבל אמרתי, קודם כל יקר מאוד, אז אני תוהה מי יכול לתת את זה. ודבר שני, זה אחד מהקומפוננטים של התגובה לסארס-קוב-2 ומחלת קוביד. עכשיו אני מסיימת ואני אגיד מה אנחנו עושים במעבדה שלי. ואני אומרת עושים, כי זה באמת הסטודנטים. יש גם סטודנט איטלקי שבא מברי, שעושה דוקטורט כרגע. יש מיכה בן זימרה שמדבר איטלקית, ויש לי סטודנט חדש, ישראלי הידר, שההורים שלו למדו וטרינריה באיטליה, אז הוא יודע איטלקית. אז אם אתם תבואו, תשמעו איטלקית. אם אין מישהו אחר, כי זה לא נעים, אז מדברים באנגלית. אז אנחנו מהתחלת הדרך חשבנו שאיזה מולקולה, איזה חומר מיוחד שאני ידעתי שיש על התאים של הדם וגם על תאים של הריאות, הוא לא טוב לנו בקוביד, הוא יעלה יותר מדי. אבל הייתה היפותזה. ובעזרת שערי צדק, שלצערנו הם ראו את רוב החולים בירושלים, ולא רק בירושלים, אנחנו עשינו עבודה על 120 חולים של קוביד, מקלים עד קריטיים. ובאמת ראינו שהמולקולה שאני מדבר, ואני לא נותן את השם, כי כרגע האוניברסיטה העברית עם יישום, שזה החברה המסחרית של האוניברסיטה העברית, כותבת איתי פטנט ו-intellectual property על זה, זה סודי, אז אני לא אומרת, אבל אני מקווה ששנה הבאה אני אוכל להגיד, כי ראינו שעולה בדם על התאים האימוני ו... גם בריאות, במיוחד של הפציינטים שהם קריטיים, הם מרגישים רע מאוד. אז עכשיו, אחרי שראינו את זה, עדיין לא פרסמתי, לא בספרות המדעי, עם הסטודנטים שלי אנחנו מנסים לסנטז גם כן נוגדן מונוקלונלי, עם הידע אבל שזה מחלה, תרופה רק לעשירים, אבל גם כן חלבונים קטנים או מולקולות קטנות שיוכלו לעצור את המולקולה הזאת. אז אנחנו במחקר מתקדם עם גם כל הנוהאו שיש בישראל, כמו ה-structural biology, computational biology, כל הדברים קשורים לקומפיוטרס. אנחנו הכי טובים בעולם, זה לא מדע כבר שלי, זה מדע של המתמטיקאים, של הפיזיקאים. אז ביחד אנחנו מנסים, פעם שמצאנו משהו שכנראה הוא מאוד רע בקוביד, לעצור את המאוד רע בקוביד. זה עוד דרך שנצפה יצליח. ומה עוד שכחתי להגיד, למה אנחנו כל כך מצליחים, רציתי להגיד לאיטלקים, אמרתי לה, לאיטלקים לא אתם, אלא בטלוויזיה איטלקית, כי אנחנו
לצערנו אנחנו מאוד מאורגנים שיש לנו מלחמה, שיש לנו אולי סכנה לאומית, נכון? אתם זוכרים, ובאמת נזכרתי בזה, כשהיה סדאם חוסיין שאמר, אני אשלח לכם את הסקאדים עם הראש ביולוגי או גזים או כימי או זה. איך היינו מאורגנים? 10. אתם זוכרים שהלכנו, לקחנו את הערכה עם המסכות, עם הטרופים, והסבירו לנו איך שמים לילדים, למבוגרים יותר, אפילו לכלבים. היו טענות למה אנחנו לא שמים לכלבים שלנו. היינו מוצלחים מאוד, כן? והרגשנו גם טוב עם זה, הרגשנו בטוחים, הרגשנו המדינה היא ביחד נגד אויב. ועכשיו אנחנו צריכים להרגיש אותו דבר, כי האויב זה מחלה. מחלה קשה, אבל מחלה, אפילו מחלות הכי קשות, אפילו סרטן שבראש שלנו זה המחלה, ובאמת התחלתי את הדוקטורט שלי במכון ויצמן על סרטן, כי אז האמנתי שזה הכי גרוע. יש עוד כמה מחלות שהן מאוד גרועות. אז אני אומרת, אבל אני רואה משך לא הרבה שנים כמה הרפואה אצלנו מתקדמת, כמה אנחנו הצלחנו, כמה אנחנו ראשונים, מדינה כל כך קטנה, להוציא תרופות לעולם בכמה מחלות. אז למה לא עם קוביד? נצליח. זהו, סיימתי. אם יש שאלות. תודה רבה. אולי לפני שנפתח את השאלות, היה הרבה פרסומים שבאיכילוב מצאו תרופה. אז מה את יכולה לספר לנו על זה? אני לא באיכילוב, אמנם מיד, אני ב... אוקיי, אני גם אגיד את זה, אני לא בוועדה של סל התרופות, אני בוועדה במשרד הבריאות, שמייעצת אם כן או לא לעשות ניסויים על חולים, אוקיי? אם אני אומרת כן, אם יש לי תמיד מישהו אחר שבודק אותו תיק, אז יש, אפשר לעשות מחקר על החולים, ישראלים. אני ראיתי את התרופה, את החומר שנתנו, אני מאוד רוצה שיצליחו. אבל בינתיים זה לא שזה על אוכלוסייה קטנה, אבל לא נתנו את הדמן, הפלסבו, במקום תרופה את הסוכר. אז אנחנו לא יודעים אם דווקא אותם פציינטים היו האלה שהיו משתפרים וגומרים עם המחלה. דבר שני, זה משהו מאוד יפה, מאוד חכם, אבל עוד פעם, אני חושבת ואני מקווה שאני טועה בזה, too good to be true. זה לא ייתכן שמשהו שהוא לא ספציפי עושה שהמערכת החיסונית שלנו עולה ועושה מלחמה עם הקוביד בשלבים שהמחלה היא moderate. לא בא לי את המילה, חלשה, אבל לא, חלשה זה מייד, moderate או severe, יכול להיות את הפנסיה, אבל אני מקווה, יכול להיות שלא תהיה רק תרופה אחת, אלא כמו נגד סרטן היום, שילוש של תרופות, אבל נראה, גם בהדסה עין כרם, מפתחים תרופה, נגיד כמו זאת של איכילוב, אולי לא היה כל כך פרסומת כמו באיכילוב, כי לפעמים תלוי על מדען או אם הוא רוצה להיות בעיתונות או לא, כי זה מסוכן, כן? אני רואה הרבה שאלות בצ'אט, אבל למה לא לשאול אותי בזום, כי עד שאני קוראת אותם,
מישהו רוצה, אולי דוד, להגיד... כן, מי שרוצה לשאול, כן. יכול לפתוח את המיקרופון, לא כולם יחד, ולשאול שאלה. אני חושב שההרצאה הייתה מרתקת, ואני משוכנע שהיא עוררה שאלות. אז בבקשה. אין שאלות. לא, חכי, חכי. הכל בר, לא. עד שאנשים מפסיקים להתבייש, זה לוקח קצת זמן. אז אתם לא יכולים להיות סטודנטים שלי, כי אני תמיד אומרת לסטודנטים, גם יש כאלה בישנים, אבל אם אתם לא שואלים, אתם לא תדעו, אז תתביישו. סליחה, אני רוצה לשאול בבקשה. כן. נינה גל, בבקשה. בקשר לחיסונים לילדים, האם יש התקדמות, האם יודעים משהו בקשר לזה? כן, שאלה טובה, ברור, כי לנו אין כמו ילדים שלנו, או נכדים שלנו, במקרה שלי. אז בינתיים נתנו לילדים מתחת לגיל 16, זאת אומרת, ממש ילדים, האלה שיש להם מחלות רקע שמאוד יגרמו להיות חולים קשים אם הם יקבלו גם קוביד. אבל תדעו לכם שעם כל התרופות, בדרך כלל, כי אני אמרתי, אני יושבת בוועדה לניסויים קליניים, לא רק בישראל, בעולם, מחכים לתת לילדים, אפילו סובלים מאותו מחלה של בן אדם מבוגר, עד שיש פאזה רביעית. פאזה רביעית זה שתרופה היא כבר on the market או חיסון, ואז רואים מיליונים איש שמגיבים. כי הפחד זה שילד קטן הוא לא... בן אדם קטן, המערכת הפיזיולוגית שלו הוא אחר. לדוגמה, הכבד של ילד קטן, תלוי על הגיל, הוא לא עובד טוב כמו כבד של בן אדם מבוגר. לוקחים את זה בחשבון, אבל מעדיפים לא לעשות, לא לילדים ולא על נשים בריון. בשביל זה, כשנותנים תרופה חדשה או חיסון חדש, וראיתם גם מה שקרה בישראל, במיוחד בשלושה חודשים הראשונים של הריון, נזהרים מאוד, אם מוכרחים לתת. וכשנותנים תרופה כלשהי, צריכים לתת לאישה או לגבר, נותנים, או מבקשים שהם יחתמו שעושים מניעת של יחסים, לא, שיהיו ילדים, בקיצור, יחסים מיניים, כי אם במקרה אישה תהיה בהיריון, זה אף פעם לא יודעים, זה מאוד מסוכן לה ולעובר. וגם הגבר שהוא, הזרע שלו, צריכים לבדוק. אז עושים שלא לא יהיה. אבל עם ילדים יהיה ניסיון מהילדים המסכנים שהיו צריכים לקבל חיסון. לרדת אולי עד גיל 12, בדרך כלל זה מותר, לא אולי, 12. אבל ילדים קטנים ממש קשה. עוד לא. עוד לא. אתם, אם אתם קונים כל תרופה, אני חושבת אפילו אקמול, אף פעם לא הסתכלתי, אני אסתכל, כתוב תמיד את המינון או מגיל 12 למעלה. מתחת ל-12 זה באמת ילד ילד. פרנצ'סקה, האם, איך מתייחסים בעולם למה שקורה כאן? וואו, בהתלהבות... בקינה, בשאלה איך אנחנו הצלחנו, בחיסונים אתה מתכוון. כן, בעיקר בחיסונים. כן, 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 הם אומרים איך הצלחתם, אמרתי קודם. ואז אני מנסה להסביר שהמערכת הבריאותית שלנו הוא
נולד עוד לפני המדינה, עוד בעיר עתיקה שהיהודים התארגנו ונתנו שירות רפואי לכולנו, לכולם. גם כן יש לנו מרפאות בכל רוב ובכל ישראל, דבר שאין כל כך בעולם. אני בגלל קופות החולים. קופות החולים, ולמה זה ככה? כי קופות החולים, זה אין קופה אחד, כמו יש באנגליה, שזה ה-National Service. אז יש לי תחרות, תחרות בריאה, מי נותן שירות יותר טוב. אני הייתי בכמה מדינות, לא רק בתור מישהו שבא, נותן הרצאה ונוסעת. עשיתי הרבה שבתונים באנגליה, בפינלנד, בארצות הברית, אני חוזרת לבוסטון כי אני ויזיטינג פרופסור שם, איפה לא הייתי, בצרפת, באיטליה טוב, בגרמניה, אפילו בברלין הלכתי, ולמזלי לא הייתי אף פעם יודע מה חולה שם, אבל אתם לא יודעים איך השירות הרפואי בכל המדינות איפה הייתי, חוץ מארצות הברית, אבל כי היה לי ביטוח רפואי, משהו, מאוד יקר, שהאוניברסיטה משלם לפרופסורים כשנוסעים, אם לא, זה נוראי, נוראי. אצלנו אנחנו מתלוננים, כי בן אדם הוא מתלונן, כי אנחנו רגילים לטוב כבר, אבל תדעו לכם שזה מעולה, וגם הבתי חולים. אני אף פעם לא הרגשתי, כמו בישראל, את החשיבות של החיים של בן אדם בבתי חולים. ואני יכולה להגיד לכם שקודם כל בא הבן אדם, בא החיים שלו. וכשאני רוצה לעשות ניסויים, שאני לוקחת דם מחולה, או דוגמית מהריאה של חולה, או של אור מחולה, אנחנו עוברים דרך הרבה ועדות, כי קודם כל זה לטפל, ודבר שביחד עם לא להזיק. אף פעם לא נתקעתי פה בישראל ברופא או בחוקר שהוא אמר טוב מילא. לא, אין מילא. וכן נתקעתי עם כאלה במדינות שונות איפה שהייתי. ונדמתי, ואמרתי אני לא חלק מהם. תגידי לי, מה האחוז הנפטרים בארץ לעומת מקומות אחרים? אחוז הנפטרים, עכשיו אני לא זוכרת את המספרים, כי אני רוצה יותר להתייחס על הדברים החיוביים, אז אני לא מסתכלת על הנפטרים, אבל עלה, ועלה יחסית מדינות אחרות, אבל לא כל המדינות. למה? כי ראיתם בארצות הברית, היה גרוע. זה לא תלוי על הרפואה. אבל אצלנו נובע לפי דתי, עוד פעם, זה רק לפי פרנצ'סקה והדיונים בערב עם בעלי. לפי דתי, כי חלק מהאוכלוסייה חושבת שלא יקרה להם, ואז הם לא שמים מסכות, או שמים מסכות ליופי מתחת לסנטר. לא עושים social distancing. בקבוצה שלי במעבדה, אני רוצה להגיד, אף אחד לא יחולה. כל שבוע עשינו בחינם, דרך אגב, בדיקה COVID, כי היינו יכולים לעשות, לא היה אחד שהוא נהיה חולה. תצ'ווד, אני אומר. גם כן, אז יש חלק מהאוכלוסייה שלא שומרת, שלפי דתי זה, אם מישהו היה שומר, הוא לא היה יכול להיות חולה מקוביד. כי קוביד, יודעים בדיוק, SARS-CoV-2, איך הוא נכנס? נכנס, אם מדברים כמו שאני עכשיו עושה, קורם, בלי מסכה, ומישהו בדיוק מולי, לפחות ל-5-10 דקות, אם אני חולה. אני מעבירה מחלה, אני ראיתי אנשים
מליות. אני כבר, אני עכשיו עשיתי כושר, כי אני ראיתי אנשים נכנסים למליות שיש עוד, זה צפוף בצורה לא נורמלית, עם מסכה לא, לא צמודה לאף, אז צריכים להיזהר, אין אפס. וכנראה שיש, אמרתי, חלק מהאוכלוסייה שלא לא כל כך שומרת. אני מאוד קשה עם זה. זה לא ממשהו אחר, זה לא שהרופאים לא מטפלים טוב, זה לא, לא מטפלים, אבל מגיעים גם כמה מהם לבית חולים, וראיתי זה, כבר שלא נושמים, צריכים, למה? כי אין, אין לנו מספיק פידוצ'ה, אימון במערכת הרפואית, באמת אני שואלת, אני חושב ביום האחרון באמת נפרו 50 איש, למה? לא היו צריכים למות, כי יש לנו את ה-know-how איך לטפל, ויש לנו את המכשירים, ואת הידע וגם את הגישה אנחנו לא ניתן לפציינט ללכת, למות. אז צריך לשמור, ושאני רואה, אני אומרת את האמת, את ה... מצד אוכלוסייה, הלוויות, שמה, רוצים להיות כמו המת, שמלווים אותו, אני לא מבינה את זה, לא מקבלים את המציאות, או וייסה ורסה, אוכלוסייה שבדרום חושבת שזה טריק שלנו, חיסונים ותרופות ו... לא רוצה להתחסן? זהו, זה מה שאני חושבת. זה חבל מאוד, כי כמו שאמרתי, לא יצריך לקרוא, ממש לא. וזה בידי שלנו. אני כבר רואה אנשים שלא כל כך מקפידים על השטיפת ידיים, כי יש פייק ניוז גם כן, כמו בכל העולם. שלא צריך להיות כל כך היגייני, מילא, אבל אם מישהו לא שוטף ידיים, אחרי שבמעלית, אחרי שפותח את הדלת של הקומפלקס איפה הוא גר, ואחר כך אני לא יודעת, עושה ככה או ככה, כי מגרד לו, אני עושה הרבה, או אני מתאפרת, אני רוגעת בעצמי, כן? אז ברור שיכול להביא מחלה לעצמו. פרנצ'סקה, תודה רבה. אם יש עוד שאלות, אז... רציתי לשאול אם יודעים בעולם, אם יש יותר חולים בגברים או בנשים, או שזה לא משנה? זה כן משנה. כן יודעים, גם בארץ. אני... במיוחד בהתחלה, עכשיו קצת פחות יש הבדל בנשים לגברים, מעניין למה, אולי זה המוטציה, אני לא יודעת, לא רוצה להגיד כי לא חוקרת את זה, אבל היו שלושה, שתי גברים, לא, היחס, שלושה גברים, אישה אחד, ובשביל זה חיפשתי באיזה שלב, אולי הייתי צריכה לפרסם פה באתר, חיפשתי בתור קונטרולות, בתור בריאים, חיפשתי גברים מעל גיל 65 בריאים, פרסמתי, באו כמה, כן? הייתי מחפשת גברים, והיה די אמברסינג עם בעלי, מה את מחפשת גברים? אמרתי, אוקיי, מה לעשות? הגברים הם יותר, יש יותר נטייה. עכשיו, למה? כי מצאו, שהקולטן של הווירוס שקוראים לו ACE2 הוא מבוטא אצל הגברים יותר מצל נשים וגם כן הוא מבוטא באיברים שיש לגברים ואין לנשים. זה הפוך ממה שקוראים מחלות אוטימוניות. נשים יותר רגישות למחלות אוטימוניות וגברים פחות. אז יש צדק בטבע. כן.
טוב. פרנצ'סקה, תודה רבה. היה מרתק. וטוב שיש לנו מדענית כזאת בקהילה שלנו. יש קהילה ברשותך. טוב שיש קהילה כמו שלנו, כן. כן, בבקשה. השאלה היא לגבי אלה שחוששים להתחסן, בייחוד הצעירים, לגבי תגובות עתידיות, בואו נגיד על נערות, התגובה ללידה בעתידית וכדומה, ואני מבין, ואין לנו תשובה על זה, כי לא נעשו נשואים, אנחנו לא יודעים, הזמן הוא קצר, לרשותך. כן. הצעירים שחוששים כאלה שפחדו, כי... לפחד זה להיות אנושי, גם אני מפחדת מדברים שאני לא מכירה, זה בסדר גמור לפחד. עכשיו, לא עשו עוד פעם עבודות על מישהו בגיל של פוריות שמספיק לזמן ארוך כדי לראות מה יקרה. זה היה דרך אגב גם עם הגלולה שנשים לוחות כדי לא להיכנס בהיריון, דווקא לה לא ידענו אם יכול להוריד את הפרטיליטי ודברים כאלה. עכשיו, קרוב לוודאי ממה שיודעים על סוג החיסון שאנחנו מקבלים בישראל, שזה הפייזר, כן? או מודרנה שעדיין לא ראיתי שנותנים, שזה מבוסס על מסנג'ר RNA ועל נאנו פרטיקלס, זה לא מתרחז ב... איברי מין, לא של אישה ולא של גבר. התי חצי שזה כמה זמן החומר הזה הוא בדם שלנו, זה 48 שעות. טיפלו במשהו מאוד דומה לסרטן של האוברים. אני לא זוכרת את זה. של, איך אומרים? הרמונית. הרמונית. לא, לא, איפה הביציות של האישה? תחלות. שחלות. תודה. הרחם. אני מלמדת כל הטרמינולוגיה הרפואית זה או בלטיני או באנגלית, אז שכחתי. אז רצו לטפל בסרטן השחלות לפני 12 שנים. זה לא חדש, הצורה פרמקולוגית, כן? והיו צריכים לגרום ל... חלקים האלה להגיע לשחלות על ידי זה ששמו נוגדן שמכיר מה שבשחלות. ואז כן הגיע לשם. אם לא, מגיע יותר לכבד, נגיד, כי זה שומני גם. ולא, אבל מהר מאוד אנחנו מחצלים את זה. אני לא הייתי מפחדת ואמרתי לילדים שלי, בגיל שרוצים ילדים והנכס שלי הגדול בן 17 לך להתחסן והוא שאל אותה שאלה. תודה. טוב, אם סיימנו עם השאלות, פרנצ'סקה, הרבה הרבה תודה, ותמשיכי בעבודת הקודש שלך. תודה, תודה, ואני גאה להיות חלק מהקהילה האיטלקית. היה מרתק, ואת הסברת נהדר גם לאנשים שלא כל כך מבינים. אני מקווה. ממש. תודה, תודה, תודה לכם. ואם יש עוד שאלות, תעבירו לדוד, וגם תודה לבעלי, הוא פה. בוא, יעקב. לא, לא רוצה, אני לא. אני בלי עניבה, אני בלי עניבה. בלי עניבה. הוא תמיד על ידי, נופי וזה לפת. דרך אגב, יעקב, יעקב. הוא תמיד על ידי. שלום, דוד. שלום, יעקב. יעקב הוא בעצם אחד מהמוצרים שלי, בגלל ש... נכון. זה המוצר שלך, מה? הוא הלך ללמוד... שיקום, או מה זה, איך זה נקרא? שימור. שימור מבנים, שימור ארכיטקטוני באיטליה, בגלל שאני לחצתי עליו, כי אמרתי, בארץ צריך משמר. ולא היו אז. והוא למד, והוא משפיע בנושא הזה עד עצם היום הזה. דוד איים עליי, שאם אני לא בא עם תואר מארצות הברית בשימור, הוא לא מדבר איתי. הוא אמר את זה, ממש הוא אמר את זה. נכון, נכון. איזה יופי.
נכון, ואני צריכה להגיד שאם הוא רואה אותי עייפה, או אני מתלוננת, הוא לא רואה אותי עייפה, הוא לא מסתכל אחרי 40 שנה של נישואים. אז הוא אומר לי, לא, אני אעשה לה קפה תעבדי. קפה איטלקי במקינטה. כן. השימור שלך... הוא לא מוותר. מה? השימור שלך מעורר קנאה. השימור שלי? כן, בסדר. תודה. קומפלימנטי על מריטו. גרצה, גרצה. קומפלימנטי על מריטו, דבי דירה גרצה. תודה, תודה, לא הבנתי. אתה עובד יפה. על השימור שלי. נכון. על השימור שלה. אני תראה, לכל דבר, מבניינים ועד האנשים, כן? תודה רבה. תודה, ואני אשמח לראות... בשורות טובות. כן, בשורות טובות, תשמרו על עצמכם, ותדעו לכם שיש לנו מזל שהיינו ציונים, ועדיין ציונים, ובאנו לארץ ישראל. באמת. כל הכבוד. הרבה הצלחה. תודה, תודה. תודה רבה. תודה. להתראות.